מה קורה חברים וברוכים הבאים לאלן וייק. אז אני חושב שאנחנו כבר הולכים לסיים בפרק של היום את הצ'פטר 3, ואז יש לנו צ'פטר 4, צ'פטר 5 וצ'פטר 6. כן, אני מוכן, אז בואו נעשה קונטיניו ונמשיך לשחק. הנה רשום פה ריץ' דה מירור פיק לוקאוט, אז אנחנו בדרך לשם. אני מצויד יחסית טוב מלבד הכדורים באקדח, אבל יש לי 22 בשאטגן למקרה חירום. מה יש לנו כאן? רגע, לכאן אני אמור ללכת. אז מה זה שם למעלה? זה צ'סט, אתם רואים? טוב שבדקתי. כי הצ'סט הזה, אם יהיה לזה כדורים לאקדח, אז זה יהיה ממש טוב. הקטע שהצ'סט הוא נמצא במקום מפחיד. הצ'סט נמצא במקום מפחיד. או שלא, לא כזה מפחיד, אין פה שום דבר. Oh my goodness. הם עשו לי דווקא? ראיתם? הם עשו לי דווקא שאני אכנס לכאן, ואז כל אלה באו. אם לא הייתי נכנס לכאן, אני לא חושב שהם היו מגיעים. זה נתן לי פליירס, נתן לי פלשבנגס. בעיקר הפלשבנגס האלה, חברים, זה הדבר הכי חזק פה במשחק. אחר כך זה הפליירס, ואז נראה לי זה הדברים האחרים. מקווה שזה ייתן לי לפחות כדורים. אני עם 6 כדורים, חבר'ס. 6 כדורים בסך הכל. Not good. Not good. הנה, עכשיו אני עם 30. עכשיו זה very good. שאטגן אמו, hell yes. סוללות עוד יותר, hell yes. יש לי 30 כדורים בשאטגן. אני מצויד הכי טוב שהיה, נראה לי, עד עכשיו בכל הצ'פטרים. הקטע שאם הצ'פטר ייגמר, אני לא יודע אם כל זה יהיה לי בצ'פטר הבא. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. מה זה? פאפ? אקשן שאטגן? מה זה? זה שאטגן יותר חזק. נראה לי. זה עם 32 כדורים, זה עם 30? לא יודע. אוקיי. נקווה שזה טוב, כי פנס נתנו לי, פנס דווקא יצא לי ממש טוב. רוצה ללכת לשם. מה, נתקעת? הוא נפל למטה? הוא נפל למטה! הבחורצ'יק נפל מצוק! כמו שאני נפלתי מצוק לפני כמה זמן. Oh my goodness. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. נעשה דוז'. נעשה דוז'. לך כפות, לך כפות. כולכם לכו כפות.
בוא נדליק את זה רגע. זה לא עובד? הם נשרפו מהאור שם. הם נשרפו מהאור שם שהדלקתי. טוב, אני אתקדם, אין לי כדורים. אז בזבזתי את הכל על החבר'ס האלה. מה זה, הוא עדיין חי? אני משתמש יותר מדי בכל הדברים האלה, עכשיו אני כבר ממש לא. או, מה זה? הצילו, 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 הצילו. אני אבוא לנשק הזה, כנראה אין לי ברירה, אין לי ברירה. זה נתן לי קצת כדורים בשאטגן, אבל הפיסטול שלי לא, זה לא כזה טוב. זה לא כזה... לא כזה טוב. מקסימום אם אני נשאר בלי כדורים, זה יהיה רק הפלשבנג, כי אלה הורגים אותם. הפלרס האלה לא הורגים. טוב, בואו נמשיך. מקווה שלא יבואו הרבה מהחבר'ס האלה. מה זה? זה צוק. אני לא צריך ללכת לכאן. אז תראו מה זה. טוב, לכו כפות ככה. זה מפחיד. כי הייתי חייב לשים את הפלשבנג, כי פשוט זה בעיה. פחד אטומי. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? שמע לי את המשחק, מעולה. או מיי גאד, זה שוב אוקיי, הייתי חייב לעשות את זה. הדבר הזה מפחיד. טוב, תבוא כבר, אני רוצה לכסח אותך.
יפה, אין פה עוד אחד? טוב, אני על 14 כדורים, חברים. אוקיי, זה קצת סבבה. אבל עדיין אין לי כדורים. ממש מקווה שלא פספסתי איפשהו צ'סט או משהו כזה. The place was dead. A ghost town. Had been for decades, maybe a century. Oh my goodness, מה זה הדבר הזה? טים! עכשיו גם הרכבים רוצים להרוג אותי. סוף סוף פייג', נראה לי פספסתי מיליון פייג'ים. די בטוח שפספסתי את זה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, עכשיו לקחתי את זה, 8, 9, 10, 11. 11 פייג'ים שלא מצאתי, אבל אלה עדיין עוד לא נתקלנו בהם. אז יש עוד כאילו 4 פייג'ים. אני לא יודע בקשר לפייג'ים האלה, חברים. אני מנסה, אתם רואים, אני בודק את האזור והכל. אני מנסה לעשות את ה-the best, לאסוף את הדברים האלה, אבל אף אחד לא אמר לי פה במשחק שאני חייב לאסוף אותם בשביל לסיים את המשחק. זה רק, הם עשו את זה לכל האנשים שהם סוג של כמוני שחוקרים את המשחק ורוצים למצוא את זה, אבל זה לא משהו שהוא ממש חובה. אני פשוט מנסה, כמה שיותר לקחת, כמה שיותר לחקור, אבל יש מצב שגם אני מפספס הרבה דברים, ועד עכשיו ראיתם שכן פספסתי כמה פייג'ים והכל, אבל מרביתם לפחות אני אוסף. רשום לי שאני צריך לעשות קרוס, כאילו, לעבור את הטאון הזה. אבל השאלה שלי, זה אם אני יקדיש מספר דקות בלבדוק את האזור הזה, האם אני אמצא פה כדורים? כי זה משהו שאמור לעזור לי. כי עם 12 כדורים, לא יודע כמה אני עוד יוכל לשרוד כאן. נראה לי שאין לי גישה למבנה הזה. לא רואה סימנים של צ'סט. טוב, אני כנראה אני חייב להמשיך כאן. או דאם, או דאם, או ג'יים בוי. ג'יים? ג'יים בוי. צ'ילאקס? זהו? סיימנו עם הדבר המפחיד הזה? לא, אנחנו לא סיימנו עם הדבר המפחיד הזה. אומייגאד, אומייגאד. אומייגאד, קיבלתי בפרצוף. אומייגאד. רכב נתן לי מכות. קיבלתי מכות מרכב. הרוס.
זה אזור סקצ'י. נראה כאילו זה הולך ליפול עכשיו. את משהו שרוצה לעוף לי לפרצוף? כן, כן. אתה רוצה לבזבז את כל הסוללות? אז אני פשוט אשתמש באבן הזאת בשביל להסתתר שזה לא יפגע בי. קיבלנו achievement. איירון, מה זה היה? איירון הורס? סוס שעשוי מאיירון? אוקיי, אתם אמרתם. לקחתי מפתח? הם לא אמרו לי לקחת מפתח. אולי לדלת, כאילו? אוקיי, נשמע הגיוני. שלום, מישהו בבית? לא נראה לי שמישהו היה בבית הזה הרבה זמן. Anything outside of riding is a struggle. I feel ill. I managed to make my way downstairs. There's a shoebox filled with books and papers by Thomas Zane. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things for my story. They ring true. They fit. אוקיי, אז הסופר הזה שהיה לפניו, הוא כתב משהו דומה ועבר את מה שסוג של אלן עובר עכשיו. הנטינג רייפל? אני צריך לקחת את זה? אני לא יודע אם זה יותר טוב מזה. אני אנסה? אני לא יודע. אני מקווה שאני לא עושה טעות כאן. אני ממש מקווה שיתנו לי כדורים. זה הדבר הכי מלחיץ ובעייתי כרגע. The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up.
אני חייב את הצ'סט הזה. אני חייב את הצ'סט הזה, לא משנה מה. זה נתן לי בעיקר פליירס. מה, זה בכוונה עושה לי את זה? גם לא לקחתי את הכל. אני לא יודע איך אני מרגיש בקשר לדבר הזה. הייתי מאוד שמח לכדורים מאשר לפליירס, כי יש לי גם את הפלשבנגס. טוב, מקסימום אני אשים את הפלשבנגס, אם יבוא מלא מהחבר'ס האלה, אין לי ברירה. לא כזה להוט להשתמש בזה. אבל נראה לי שאין לי דרך אחרת. אבל אוקיי חברים, זה בדיוק שמע לי את המשחק, אני חושב שזה זמן טוב לעצור כאן. הייתי בטוח שאנחנו בפרק של היום נסיים את הצ'פטר, אני רואה שזה עדיין ממשיך, אז יכול להיות שהצ'פטר הזה אולי קצת יותר גדול, כי הצ'פטר הראשון היה ממש קצר, ואז הצ'פטר 2 היה קצת יותר גדול, יכול להיות שהשלישי הוא יותר גדול, אולי ככל שאנחנו עולים בצ'פטרים אז הם יותר גדולים, אני לא יודע. אבל אוקיי חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן היום, אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.